בוקר טוב חברים. תרגיל היום זה טורקיש גט-אפ. נבצע אותו עם משקול של קטל של 30 קילו. תרגיל הוא 6 שלבים. אני אדגים לכם אותו לפני שנבצע אותו עם משקל. אנחנו שוכבים, היד עם המשקולת למעלה, מקבילה לרצפה, ברך מכופפת, רגליים בפיסוק. אנחנו לוקחים אוויר, אחד, מתיישרים על השורש כף יד, מרימים את האגן, מכניסים את הרגל, מגיעים למצב של קריאה, ומפה אנחנו עולים ישר. חזרה בסדר הפוך, ירידה, יד הרצפה, רגל אחורית באה קדימה, אגן תמיד למעלה, יושבים ועל המרפק ולאט לאט חוליה אחרי חוליה מחזירים אותה לרצפה ומניחים את המשקולת. לשם הדגמה אני אבצע לכם את התרגיל עם 16 קילו ואחר כך אני אבצע את התרגיל עם 30. התרגיל הוא בדרגת קושי גבוהה מאוד, חייבים להיות מאומנים כדי לבצע את זה. רצוי להתחיל ממשקולת קטנה ולאט לאט להתקדם. אוקיי, שוב, מרים את המשקולת, רגליים בפיסוק, מפה אני עולה, הגעתי למצב הזה, אני בסדר הפוך, 1, 2, 3, 4, יורד וחוזר. אוקיי, אני אבצע את התרגיל עם משקולת של 30 קילו. אשתדל לא לדבר כי זה המון אנרגיה, תרגיל קשה. המשקולת גם כבדה מאוד. ונראה איך מתקדמים. אוקיי. נתח את המשקולת, נסיר אותה לגוף. זה היה טורקיש גט-אפ, 30 קילו, להתראות בטיפ הבא. שלום חברים, כאן קובי, מאמן כושר אישי. היום אני אלמד אתכם סווינג, איך מבצעים אותו נכון ואיך לשמור על המנחים. אוקיי, קחי את המשקולת. לשם הדגמה המשקולת היא כרגע 30, רצוי לעבוד, מתחילים עם 4 או 8 קילו. אנחנו עומדים בפיסוק, רוחב האגן, הרחקת עצמות הישבן, תנועה של ישיבה, מפה גב ישר, ידיים מאבטחות, ומושכים את המשקולת אחורה ומתיישרים בתנועה חדה. שוב לקחת אוויר שהמשקולת יורדת וכוח מתפרץ. תרגיל מהצד, שוב. חשוב להוציא אוויר. סיימנו, מניחים את המשקולת, חוזרים. התרגיל הזה מצוין, סגולת לב ריאה, כוח מתפרץ, חיזוק כל הגוף. עד לכאן התרגיל הסווינג.
להתראות בטיפ הבא. שלום חברים, כאן קובי מאמן כושר. היום אני אראה לכם תרגיל בדרגת קושי גבוהה מאוד, תרגיל לבטן ולזוקפי הגב. רבים מהאנשים קונים את הגלגל ועושים חיזוק בטן, אבל במנח מאוד קל. היום אני אלמד לכם דרגה טיפה יותר גבוהה, למתאמנים יותר רציניים, כמובן כל אחד בהתאם ליכולות שלו. אוקיי, על הברכיים, יושבים גב ישר, בצורה הזאת, ומפה אנחנו יורדים, ועולים, ויורדים, בטן אסופה, ויורדים. עכשיו, למי שזה קל, אני מציע לאתגר אותו טיפה יותר גבוה, דרגת קושי גבוהה יותר, עמידה, לרדת ולעלות. שוב. דרגת קושי גבוהה מאוד, לא לכל אחד זה מתאים. מי שיש בטן חזקה וזוקפי גב חזקים מומלץ לעשות את זה. אם מתחילים, הייתי ממליץ על הברכיים לעשות את התנועה הזאת, גב ישר ולחזור, ולא לכופף בצורה כזאת, אלא כל הזמן להכניס את האגן פנימה, לרדת ולחזור, לרדת ולחזור, לרדת ולחזור. ניתן לעשות 12 עד 15 חזרות 3 פעמים. תרגיל חזק מאוד, עובד על כל 4 קבוצות שרירי הבטן. פה, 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 עד כאן להיום. קובי מאמן כושר, להתראות בטיפ הבא. ביי. שלום חברים, כאן קובי מאמן כושר אישי. היום אני אראה לכם תרגיל מתח, איך מבצעים אותו נכון ולא בהקפצות, כמו שבאימוני קרוספיט. תרגיל עובד על 100% כוח, קירוב כתף, עובד על הפטיסימוס דורסי, שזה שרירי הגב הרוחביים הגדולים. אוקיי, שם הדגמה, אנחנו עומדים בפיסוק על המוט. מה שאנחנו עושים, מאבטחים את המשקול, את המוט, את הבר, לוקחים אוויר ועולים מעל הבר, כאשר הסנטר נמצא מעל הבר, לא מתחת. ויורדים. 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 לאלו שחזקים ניתן להישאר עד 10 שניות למעלה ולהגביר את הדרגת קושי. תרגיל מצוין לאגף. עד כאן תרגיל מתח. להתראות בטיפ הבא. ביי. שלום חברים, קובי מאמן כושר. היום אני אלמד אתכם קלין עם קטלבלס, איך מבצעים אותו נכון ואיך עובדים כדי לעלות סיבולת לבריאה, כוח ולשפר את כל מרכיבי הכושר. אוקיי, אנחנו עומדים עמידה מול הקטלבלס, כאשר הקרניים מקבילות לרגליים. אם אני משתמש ביד ימין, אז אני תופס את הקרן בצד שמאל. אם אני בצד שמאל, אני תופס את הקרן בצד ימין. ולא באמצע, יותר נוח מפה. אוקיי, מה שאני עושה במצב הזה, גב ישר, מביא את המשקולת ומבטיח אותה.
שהיא תשב לי בין הבייספס לברכו-רדיאליס, שרירי האמה, במצב הזה. מפה אני יכול לנוע, שרירי האמה משוחרר, כדי לא להגביר את העומס. ומאבטח את המשקולת, מרפא אותה, ושוב, מוציא אוויר. תרגיל מצוין. נדגים אותו מהצד. אם התעייפתם, יכולים להניח אותו על עצם של המפרק הירך. שוב. וניתן להחליף ידיים. תרגיל בעומסים גדולים במשקל גבוה. תרגיל מהווה אתגר. ניתן לעשות 4-5 דקות, אני מבטיח לכם שזה יותר טוב מריצה על 20 קמ"ש. כרגע המשקל הוא 24. וסיימנו. עד כאן, יום טוב, קובי מאמן כושר. שלום חברים, כאן קובי מאמן כושר. היום אני אדגים לכם תרגיל טורקיש גט-אפ עם שני משקולות, 1.20, 1.24, 44 קילו, ממצב של שכיבה לעלות למצב למעלה, וזה יהווה אתגר. אוקיי, אנחנו שוכבים. אני אשתדל פחות לדבר ויותר לבצע את התרגיל, כי התרגיל הוא ברמה גבוהה, דרגת קושי גבוהה, והעומס הוא גבוה מאוד. אפשר להרים אותו. קשה, אבל ביי. שלום חברים, כאן קובי מאמן כושר. היום אנחנו נעשה טורקיש גט-אפ עם שני משקולות של 20. מקווה שנצליח להרים אותם ונראה איך נתקדם. סורי, לא יכול. מתרומם, אבל זה לא עולה למעלה. צריכים להתחזק עוד. ביי, יום טוב.